נסי לדבר? מה את רוצה שאני אגיד לך, אחותי נשמה? מה זה הדיבור הזה? יש לך בעיה עם הדיבור שלי, כפרה? מה עשית לה? מה אתם רוצים ממני? ניקית לה את מנגנון הדיבור, עתיר עושה לה שם בלגן. אז למה היא מדברת כמו... כמו מה, חמוד? תיזהר עם הפה שלך, כן? למה אני אתהפך עליך, אז אל תעשה לי פה הרנט אותי, אני סבבה? סבבה.